על מצביעי הימין, משווה אותם לכלבי ים שנתקיים. למה כלבי ים ולא כלבי ים? הרי בגד כפת אחרי שבנח מקבלו דגש, ולכאורה היינו מצפים לצורה כלבי ים. אבל ינון צודק, הצורה היא כלבי. כי השווה תחת הלמד אינו שוונח אלא שווה מרחף, זוכרים? שווה מרחף הוא שווה שמקורו בתנועה, ולכן הוא לכאורה נע. אבל הוגים אותו כשוונח. כלבי היא צורת הסמיכות של כלבים. במילה כלבים, תחת הלמד יש קמץ, כלומר יש תנועה. אבל בכלבי, הקמץ הופך לשווה, בגלל תופעת התקצרות שקורית כשאתה מתרחק מהקמץ, זוכרים? והוגים את השווה הזה כשוונח, ולכן הוא מרחף. והכלל הוא שאחרי שווה מרחף אין דגש. ולכן כלבי ים כמו עוד צורות שגם בהן השווה מרחף, ערבי חג ולא ערבי חג, מלכי ישראל ולא מלכי ישראל, דרכי נועם ולא דרכי נועם, ענפי העץ ולא ענפי העץ. הרגתי אתכם, השווה נע, נח, מרחף, התקצרות, התאמה, השווה, פתח, קמץ, סמיכות, איך תזכרו הכל? פשוט תלמדו לשון.